שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם על תזונה. אתם יודעים, אתה אוכל, היום מביאים לך במבה וביסלי וכל מיני חטיפים. אתה אומר, וואו, טעם החיים. אבל תארו לכם שאנחנו יכולים ליהנות מהחיים ממש, ממש, ליהנות עד הגג, פשוט מאוד מפירות. ילד, תינוק שרק נולד ולא נחשף לכל הטעמים האחרים, אתה מביא לו לאכול פירות ובשבילו, וואו, הפרסק. וואו, מלון, וואו, אבטיח, זה באמת טעים. לא רק תינוק, גם אנחנו יכולים ליהנות מפירות. כשאני אוכל פירות אני ממש נהנה. עד אגב, אז חשבתי שאנחנו יכולים להתרגל ליהנות מפירות, מהטעם האמיתי, מהטעם הזה שאין בו שום שמץ של, תגידו, נזק סביבתי או לעצמי או לאחרים. בואו פשוט נתרגל ליהנות מהפירות האמיתיים, מהטעם האמיתי. אני רוצה לספר לכם שהיום אכלתי אפרסקים, אכלתי איזה 5 אפרסקים, וכל פעם נהניתי מחדש מהטעם הזה, מהמרקם, בחרתי אפרסקים רכים. אז ככה אמרתי שאני אשתף אתכם בסרטון השראה. אפשר ליהנות עד הגג מלאכול פירות טעימים ו... אם הצלחתי לתת לכם השראה, היה שווה. ואם אהבתם, ודאו שאתם רשומים לערוץ ושלחצתם על הפעמון. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.